ערב שבת שלום מוריי ורבותיי, אנחנו כאן במעט דבש לכבוד שבת, חידושים מתורתו של מורינו ורבינו הרב דב הכהן קוק שליטא. אנחנו מתחילים ספר חדש, הספר השני בחמישה חומשי תורה, ספר שמות. הפרשה נקראת פרשת שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב, איש ובטוב באו, שמות בני ישראל. ישראל זה ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה. 60 ריבו זה 60 ריבו נשמות שהיו במעמד הר סיני. כל נשמות ישראל היו בהר סיני. ובתורה יש אות לכל יהודי, זאת אומרת כל אחד, יצחק, אברהם, שלמה, מיכל, נעמה, כולם נמצאים בתורה. כל יהודי יש לו שם בתורה, יש לו אות בתורה. לכל יהודי יש פסוק שמתחיל באות הראשונה של השם שלו, ומסיים באות האחרונה של השם שלו. לדוגמה, אדם שקוראים לו אברהם, יש לו פסוק. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. מתחיל אך באלף, ימים זה מם. אברהם, זה סגולה להגיד את הפסוק הזה, בסוף התפילה, שאדם לא ישכח את שמו ליום הדין. כשאדם עולה לשמיים, שואלים אותו מה השם שלו, ואם הוא עושה עבירות, אז הוא לא זוכר, אבל אם הוא עושה תשובה והוא מתחזק, אז הוא יכול לזכור, זה סגולה להגיד את הפסוק הזה. אומר מורנו ורבנו הרב קוק דבר נפלא. הרי כשאדם חולה, באים לבקר אותו, הגמרא אומרת והפוסקים אומרים, כשמתפללים עליו לא להגיד את השם שלו, להגיד ריבון העולמים, אל נא רפא נא לה, תרפא את החולה הזה, אל תגיד את השם שלו, למה? כי למה אדם נהיה חולה? יש כנראה עוונות. והשם של הבן אדם זה כולל את הכל. ברגע שאדם עושה עוונות, השם שלו מקטרג עליו. השם הזה הוא לא נמצא במקום הקדוש שלו, במקום הטהור והעליון, הוא מתקלקל טיפה, לכן עושים לפעמים שינוי השם לחולה. לכן המתפלל על החולה לא מזכיר את השם שלו. שואל הרב קוק, למה שבן אדם בא לתורה בשבת, אדם נגיד חולה במחלה הקשה, שהשם ישלח רפואה שלמה לכולם, הוא עולה לתורה, אחרי שהוא עולה לתורה עושים לו מי שברך, ואומרים את השם שלו, הרי אמרנו שלא טוב להזכיר את השם שלו. אומר הרב קוק, כשאדם עולה לתורה, הוא מתחבר לשורש של השם שלו בתורה, שהתורה היא שמות בני ישראל, אז השם שלו הוא הכי מתוקן, אין בזה שום פגמים של האבונות, הפוך, כדאי להזכיר את השם שלו. השם הזה יביא קדושה, כי הוא מתחבר לשם שלו בתורה. כולנו נמצאים בתורה. השמות שלנו, הנשמה שלנו נמצא בתורה. כשאדם מחובר לתורה, מחובר לשם, מחובר לנשמה, מחובר לעצמיות שלו. כשאדם לא מחובר לתורה, הוא מנותק. זה הסיבה שיש חוסר סיפוק וכל מיני דברים שונים. שבת, שלום ומבורך.